שלום לכולם. הה... אנחנו בשיעור השבועי, והשבוע נדבר על הפרשה, על פרשת השבוע, למעשה על נושא מסוים בפרשה. והנושא הוא נושא נכבד, חשוב, בעל משמעות גדולה בתוך תפיסת התנ״ך, את המציאות, ובתוך המרקם של חיי עם ישראל. <coughs> את ה... לפני שנתחיל ממש, את השיעור הזה אנחנו נקדיש אה, לזכות ולרפואה שלמה ומהירה של אישה יקרה שמארחת אה, את השיעורים שלנו במשך הרבה מאוד שנים בלוס אנג'לס. אה, עברה ניתוח אתמול, נקווה שתחלים מהר ובאופן מושלם. אז רפואה שלמה. ומאירה למרים בת אהרון ושרה ירפאיה, השם רופא כל בשר ומפליל לעשות. אז דברים שנאמר, יהיה בהם חיזוק וקירוב של לבבות ישראל לקדוש ברוך הוא ולתורה, והזכות הזאת תעמוד לה לרפואה. אוקיי. Okay. הנושא שעליו אני רוצה לדבר הוא נושא שבעצם מקופל בתוך ענייני הפרשה. הוא... הוא... עניין מהותי מאוד, ויש איזו תמיהה באופן שבו הוא מופיע. בואו נראה את זה. קודם כל נתחיל מדבריו של הרמב״ם בספר המצוות. הוא מונה את מצוות התורה, ואחת מן המצוות, שהוא מונה אותה אגב בספר דברים, פרשת שופטים, שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך, אז הרמב״ם מונה את זה במצוות עשה, במצווה 176. עין בואו נראה מה הוא כותב כאן, זה בספר זה דברים, פרשת שופטים. אז הוא אומר כך, המצווה הזאת היא מצווה שציוונו למנות שופטים ושוטרים. עכשיו הוא מזכיר כאן בדרך אגב, שהמצווה הזאת כבר מופיעה בתורה קודם לכן. איפה? בספר במדבר, בפרשה שלנו, בפרשת בעלותך. וכבר נכפל הציווי למנות שבעים זקנים. והוא אמרו יתברך למשה, אספה לי שבעים איש. זאת אומרת, כאן בפרשת שופטים, במקום שבו הוא מתייחס למצווה הזאת, מדובר על מינוי שופטים, אבל לא כתוב את מניינם. הוא מזכיר כאן שבספר במדבר, פרשת בעלותך, שזו פרשת השבוע שלנו, שם כתוב המספר, אספה לי שבעים איש מזקני ישראל. והוא מצטט פה את המדרש, ואמרו, כל מקום שנאמר, אספה לי, למה לי אספה? מה זה אספה לי? הקדוש ברוך אומר, עבורי, כל מקום שנאמר לי הרי הוא קיים, זאת אומרת זה דבר תמידי, זה לא איזה דבר מקרי או זמני, מקומי לאותו זמן, אלא אספה לי, זאת אומרת שזה הפורום. כאן בעצם מופיע המספר של הפורום של אותם שופטים. הם צריכים להיות 70 במספר. כל מקום שנאמר לי הרי הוא קיים, כמו הוא מביא למשל לגבי הכהונה, כתוב וכיהנו לי. כלומר, שהוא דבר מתמיד ואינה מצווה לפי שעה, אבל הוא ראוי ומחויב לדורי דורות. וזה הנושא, זה הנושא המאוד מאוד מהותי, שעליו אני רוצה לדבר, על המושג שנקרא בית המשפט, בית המשפט העליון של עם ישראל. אני, אני מדבר על העם ישראל. כלומר, על עם ישראל, על האופן שבו התייסד העם והתייסדה מערכת החוק ומערכת המשפט. ממש לפני שבוע ציינו את מעמד הר סיני שבו ניתנה התורה. המשמעות של זה שבו ניתנה מערכת חוקים שעליה העם התחייב, נעשה ונשמע. וזאת היא מערכת החוקים של העם היהודי לדורותיו ואין בלתה. וחלק ממערכת החוק זה מינוי השופטים העליונים, מינוי בית המשפט העליון. בית המשפט העליון של עם ישראל כולל 70 חברים. והמקור של זה נמצא בפרשה שלנו, אבל בהקשר מאוד מעניין, ש, שבגלל שעל פניו הוא נראה קצת תמוה, יש בו עומק עצום, ואני רוצה ללמוד את הנושא הזה היום. אוקיי, אז אה, מעבר לספר המצוות, הרמב״ם בהלכות, אה, סליחה, ה, המשנה במסכת סנהדרין, המשנה במסכת סנהדרין מביאה כך, זה המשנה, זה בעצם מופיע במשנה הראשונה, שבגמרא במסכת סנהדרין מרוכזת כולה כמשנה אחת, אבל במשניות זה משנה ו'. פרק א', משנה ו', במסכת סנהדרין, בואו נראה מה כתוב. סנהדרין גדולה הייתה של שבעים ואחד, והקטנה של עשרים ושלושה. מניין לגדולה שהיא של שבעים ואחד, שנאמר, אספה לי שבעים איש מזקני ישראל ומשה על גביהן. <שמע> יש לה מסכת בתלמוד שנקראת מסכת סנהדרין, היא עוסקת בדיני השופטים. וכל מיני פסקי הלכה עקרוניים שמגיעים אליהם ואיך דנים בהם, בזה עוסקת מסכת סנהדרין בכלל. ויש לו מושג שנקרא סנהדרין. המילה סנהדרין היא מילה יוונית-רומאית כנראה, שבה החלו לכנות את הפורום הזה בימי הבית השני. זאת אומרת, רבים טועים לחשוב שהסנהדרין התחילה לתפקד, נהיה מוסד כזה רק בימי הבית השני. זו, זו טעות שהיא נובעת פשוט מבורות או מהתעלמות מכוונת. הסנהדרין הראשונה הוקמה על ידי משה רבנו במדבר, ממש בתחילת ההיסטוריה, סמוך למתן תורה, אז הוקמה הסנהדרין הראשונה, עוד נדבר על התאריכים המדויקים. עכשיו, לא קראו לה, בלשון התורה, המילה סנהדרין לא מופיעה בלשון התורה. בלשון התורה זה נקרא שבעים הזקנים. כאשר הזקנים, אני רוצה להדגיש את זה עכשיו, זה לא אנשים עם זקנים לבנים באים בימים. זקן, אומרת הגמרא, מה זה זקן? זה נוטריקון, זאת אומרת, זה אותיות ממספר מילים. זקן זה זה שקנה חוכמה. זה שקנה חוכמה, זאת אומרת, האות זין זה, האות קו"ף קנה חוכמה, קו"ף נון. קנה חוכמה, זה שקנה חוכמה, והוא יכול להיות גם צעיר לימים אם יש לו את החוכמה הנדרשת. בכל מקרה, זה המושג שבו התורה משתמשת ככינוי לבית המשפט העליון, 70 הזקנים. עכשיו, המשנה במסכת סנהדרין אומרת, מנין לסנהדריאה הגדולה, עכשיו, סנהדריאה הגדולה זה היה בית הדין העליון הגדול, הפורם המורחב. בית דין רגיל הוא בית דין של שבעים ואחד, של עשרים ושלושה. וכזה היה בכל עיר ועיר בזמן שהארץ הונחלה לשבטים, לכל שבט היה, בית היה, היה, היה סנדרין. הסנדראות האלה נקראות סנדראות קטנות, בגלל מניינם הוא יחסית, הוא 23 יחסית לבית הדין העליון הגבוה שהיה בירושלים בבית המקדש, שהיה בו פורום של 71, כלומר 70, ועוד אחד שהוא הנשיא. עכשיו, מאיפה כל הדבר הזה... איפה הדבר, המשנה שואלת, איפה כל הדבר הזה מעוגן בתורה? כלומר, איפה אנחנו רואים את המספר, כמו שהרמב״ם מונה אותו בספר המצוות, שהמספר הוא 70? כאן. אספה לי 70 איש מזקני ישראל. אז בואו נראה עכשיו את הפסוקים בפרשה, ואז נראה שההקשר נראה על פניו טעון הסבר לפחות. לא הייתי אומר תמוה, כי זה לא ראוי לומר ככה, אבל זה טעון הסבר. אז ככה, הנה הפסוקים בפרשת השבוע, במדבר פרק י"א: ויאמר השם אל משה, אספה לי שבעים איש מזקני ישראל, אשר ידעת כי הם זקני העם ושוטריו, ולקחת אותם אל אוהל מועד, והתייצבו שם עמך. וירדתי, ודיברתי עמך שם, ועצלתי מן הרוח אשר עליך ושמתי עליהם, ונסעו איתך במסע העם, ולא תישא אתה לבדיך. אז זה הקטע שבו מופיעה ההנחיה למשה, תאסוף 70 איש מזקני ישראל. אגב, שימו לב למילה לאסוף, או ניגע בזה בהמשך. 70 איש מזקני ישראל. עכשיו, אותם 70 איש, מה, מה, מה מטרת אסיפתם וכינוסם? ונסעו איתך במסע העם ולא תישא אתה לבדיך. אז בואו נראה מה הכוונה בעניין הזה שהם אמורים לסייע למשה, לשאת את מה שנקרא מסע העם. כדי להבין את הדברים יותר טוב, בואו נראה עכשיו את כל הקטע. אנחנו כאן רואים את פסוק טז, שזה לפניו בפרק י"א באו עוד חמישה עשר פסוקים. אז אם נראה את כל ההקשר, נוכל להתפקס, להיכנס נכון יותר לכל העניין. וכשאנחנו רואים את כל ההקשר, אז הדבר הזה, כמו שאמרתי, טעון ביאור. למה בדיוק כאן, במקום הזה, יש את המינוי של 70 חברי הסנהדרין. אז בואו נראה עכשיו את הדברים מתחילתו של פרק יא. הקטע פה הוא קטע מאוד לא uh, נחמד בהיסטוריה שלנו כעם ובהיסטוריה של uh, דור המדבר. מדובר פה, בואו נראה את הפסוקים. פרק יא. ויהי העם כמתאוננים רע, באוזני השם. וישמע השם ויהי חרפו, כך פותח הפרק. וישמע השם ויהי חרפו, ותבער בם אש השם, ותאכל בקצה המחנה. ויצעק העם אל משה, ויתפלל משה אל השם, ותשקע האש. ויקרא שם המקום ההוא תבערה, כי בערה בם אש השם. בואו רגע נעצור כאן. כמה דברים קצת ככה כללים על כל ספר במדבר. ספר במדבר בפשטות הוא... ספר שלא היה צריך להיות. למה אני מתכוון? כשהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, הכוונה הייתה להוציא את בני ישראל ממצרים ולהכניס אותם לארץ. המסע לא היה אמור להיות ארוך, אפילו עם עם שלם שכולל 600 אלף משפחות, עם... אנשים, נשים וטף, וזקנים ומבוגרים, המסע ממצרים בקו ישר לארץ ישראל, או אפילו לא בקו ישר, היה אמור לקחת לא יותר ממספר חודשים. הוא ארך 40 שנה, כפי שאנחנו יודעים, וזה לא היה צריך להיות. למה בכל זאת זה היה? בגלל חטא המרגלים. המרגלים נשלחו כדי לרגל את הארץ, ואם הם היו חוזרים עם דיווח חיובי, הכניסה לארץ הייתה מיידית, ובאופן חלק, וכך זה היה צריך להיות. בגלל חטא המרגלים נוצר, נוצר מצב שהדור שקיבל את דיבת הארץ רעה שהביאו המרגלים, שזה כל הדור ההוא, לא היה ראוי לכניסה לארץ, ולכן הקדוש ברוך הוא השאיר אותם במדבר, כפי שהכתוב בתורה בעצמה, במשך 40 שנה עד שיכלה כל הדור ההוא, ורק הדור הבא ייכנס לארץ. לכן, כל ספר במדבר שמתאר את המסע במדבר, מתאר דבר לא טוב, שאנחנו הבאנו אותו על עצמנו, ובאופן עקרוני, בצורה האופטימלית, הוא בכלל לא היה אמור להיות. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על ספר במדבר שסוקר את המסע במדבר, החל מהיציאה מהר סיני אחרי מתן תורה, לאורך 40 שנה שלאחר מכן, נוכל לראות שספר במדבר, במדבר רצוף בעיות. הוא רצוף תלונות, הוא רצוף מצב שבו לא היה קל המסע הזה של 40 השנה במדבר. כאן, בספר במדבר, פרק יא', אנחנו מוצאים שני אירועים שונים שהם בעייתיים מבחינת הקשר בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל. וזה בעצם הפתיחה של הפרק הזה. עכשיו, כדי להבין את ההקשר, הפסוקים שבסוף פרק י', לא הראיתי לכם אותם כאן, שבסוף פרק י', ממש לפני הפסוק הזה, ויהי העם כמתאננים רע, הם פסוקים מאוד מפורסמים, ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה וכן הלאה. שני הפסוקים האלה, ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה קומה השם ויפוץ אויביך וינוס ומסנך מפניך ובנוחו יאמר שובה השם רבבות אלפי ישראל וכו'. שני הפסוקים האלה בעצם מתארים את המסע של אהרון. אז בואו נזכור, מה קדם לזה? אז ככה, בואו נעשה את, סדר, את, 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 את הסדר ההיסטורי. מבחינת התאריכים, בט״ו בניסן, בשנת 2448 לבריאת העולם, הייתה מכת בכורות בלילה שבין י״ד לט״ו, וב, ובאותו בוקר בט״ו וב, בניסן, עם ישראל יוצא ממצרים. שבעה ימים לאחר מכן, מתרחש, קריא, מתרחשת קריאת ים סוף. ארבעים ושלושה יום לאחר מכן, היה מעמד הר סיני, ב״ו בסיוון. עכשיו צריך לדעת, בני ישראל הגיעו להר סיני באלף בסיוון. מה שצריך לדעת זה שאחרי מעמד הר סיני שהיה בו' בסיוון ואחרי שמשה עולה להר ל-40 יום ו-40 לילה ואחר כך עוד פעם 40 יום ו-40 לילה ואחרי זה בניית המשכן כל זה היה למרגלות הר סיני במשך כמעט שנה שלמה. ספר במדבר מתאר בפרשה, שלה, בפרשה שלנו שאחרי כמעט שנה התאריך מופיע בפרשה הזאת בחודש השני ב-20 בחודש. החודש השני ב-20 בחודש זה חודש אייר, בכף באייר יוצאים למסע, כלומר עוזבים את הר סיני. זה אומר שלמרגלות הר סיני עם ישראל היה כמעט שנה, שנה חסר עשרה ימים בדיוק. הם הגיעו בו' בסיוון ובכף באייר, שזה עשרה ימים לפני ראש חודש סיוון, הם יוצאים לדרך. לדרך לאן? לארץ ישראל. עכשיו, מיד אחרי זה נשלחו המרגלים, המרגלים חזרו עם הוצאת דיבת הארץ רעה, הם חזרו בתשעה באב עם הוצאת דיבת הארץ רעה, ואז נגזרה גזירה שהם יישארו במדבר את כל פרק הזמן שהם היו, שבסך הכל היה ארבעים שנה. עכשיו, כאן אנחנו מדברים על מיד אחרי שהם עוזבים את הר סיני, מתחילים את המסע, ואז התורה מתארת את, את הדבר הזה. ויהי העם כמתאוננים רע באוזני השם. מה שלא ברור פה, ולא כתוב בפסוקים, מה הייתה התלונה? מתאוננים זה מלשון, אה, מחפשים עילה לתלונה, טוענה. מתאונן זה גם מלשון מצטער, אדם שחלילה נפטר לו לא מת והמת עוד לא נקבר, נקרא אונן, הוא מצטער. כלומר, היה שם איזו מצוקה מסוימת שבגינה הייתה תלונה והתרעמות. וזה הפירוש, ויהי העם כמתאוננים. שימו לב לכף הדמיון, כלומר, זה לא מתאוננים אלא כמתאוננים. ויש לדבר משמעות, אולי ניגע בזה בהמשך. לא כתוב פה מה הייתה הטוענה ומה הייתה הבעיה, אבל זה היה רע. זה היה רע. ויהי העם כמתאוננים רע באוזני השם. וישמע השם, ויהי חרפו. זאת אומרת, הייתה פה איזו קובלנה, תלונה, חוסר נחת, חוסר מנוחה. ונזכור, אנחנו מדברים פה על עם ישראל אחרי שכמעט שנה קודם לכן הוא אמר כולו, פה אחד, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. אמנם היה, היו תקלות גם אחרי זה, היה לך העגל. אבל הייתה בניית המשכן, ושרתה השכינה, ועכשיו הם יוצאים לדרך, ומיד אחרי שהם יוצאים לדרך, יש פה את התלונה המסתורית הזאת, שעוד רגע נראה ברש"י, לפי המדרשים, לפי האינפורמציה שיש בתורה שבעל פה, מה הייתה התלונה. בכל מקרה, הדבר היה רע, וישמע השם ויהי חרפו, ותבער בם אש השם. שימו לב, לב לביטוי אש השם. הייתה שריפה, אבל לא שריפה סתמית, אלא אש השם. ותבער בם אש השם ותאכל בקצה המחנה. מה זה בקצה המחנה? אז שוב, יש פה יותר מאשר מה שנראה מהפשט. בקצה המחנה זה כאילו בשולי המחנה, פרצה שריפה. אז זה לא, זו לא הייתה פרצה שריפה, היא זו הייתה שריפה מכוונת, והיא ניתנה כעונש על אותה תלונה, אז לא ברור מהי התלונה ומה פירוש, למה, למה בדיוק זה היה אש, ולמה זה היה בקצה המחנה, ומה המשמעות של בקצה המחנה. ניגע בכל הדברים האלה עוד מעט. ויצער כאמל משה, ויתפלל משה אל השם, ותשקע האש. מעניין הביטוי ותשקע האש. אין הפירוש שהאש כבתה, אלא היא שקעה. זאת אומרת, היא עדיין כאילו נשארה על אש נמוכה. אבל הפסיקה, ה, ה, ה... הפסיקה השריפה ששרפה חלק מהאנשים בקצה המחנה. הסיכום של זה, של הפסוקים האלה, ויקרא שם המקום ההוא תבערה, כי בערה בם אש השם. אוקיי? אז זהו, זה האירוע אחד, נגמר. עכשיו התורה מתארת אירוע נוסף, שקרה אחרי, ובואו נראה מה כתוב. והאספסוף אשר בקרבו, התאבו תאווה, וישובו ויבכו גם בני ישראל. זה אירוע נוסף, זה אחרי שכבר שקעה האש. והיה שם חטא ועונשו, ועכשיו יש סיפור חדש. עכשיו, הביטוי פה, המילים פה, הניסוח הוא, הוא משונה. מה זה האספסוף אשר בקרבו? בקרבו זה בקרב עם ישראל. מי הוא אותו אספסוף אשר בקרבו? הם התאוו תאווה. לא ברור ברגע זה, התורה תבאר עוד מעט מהי הטיבה של אותה תאווה. אבל מה שכתוב פה זה שהם התחילו את זה, אותו אספסוף, אבל הם גם הסיתו את בני ישראל. וישובו ויבכו גם בני ישראל. הם גמרו, גרמו גם לבני ישראל לבכות בגין אותה תאווה. ומה הייתה אותה תאווה? ויאמרו, מי יאכילנו בשר? זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, את הקישואים ואת האבטיחים ואת החציר ואת הבצלים ואת השומים. מה הטיבה של התלונה הזאת, של האספסוף שמסית את בני ישראל? תלונה על האוכל. עכשיו, כדי להבין את העניין של התלונה על האוכל, התורה מדברת על זה בהמשך, אני רק אומר כאן, במשך כבר יותר משנה, מאז יציאת מצרים, שנה וכמה חודשים, ממה הם ניזונים? ממה כל העם ניזון? ממן שיורד מן השמיים. ועכשיו, אחרי שהם עוזבים את הר סיני, והם כבר בהתחלת המסע לכיוון ארץ ישראל, הם מתלוננים על האוכל, והם אומרים, אנחנו לא רוצים את המן, אנחנו רוצים בשר. זכרנו את הדגה, את הקישואים, את האבטיחים, את החציר ואת הבצלים ואת השומים. נראה עוד רגע את ההמשך, רק בואו נראה את רש"י על ההתחלה. ויהי העם כמתאוננים רע, אומר רש"י. ויהי העם כמתאוננים רע. אין העם אלא רשעים. כלומר, בתוך עם ישראל היו רשעים. כאן אנחנו מדברים על הקטע הראשון, עוד לפני האספסוף. לאספסוף נגיע עוד מעט. אבל אנחנו בהתחלה חוזרים חזרה לפסוק א', ויהי העם כמתאוננים. מי זה העם? זה לא כל העם, אלא הרשעים שבעם. אז היה דבר כזה. אין העם אלא רשעים. וכן הוא אומר, מה יעשה לעם הזה? ואומר, העם הזה הרע. וכשהם כשרים, קרויים עמי, שנאמר, שלח את עמי. עמי מעשית לך. הוא מביא פה פסוקים במקומות שונים בתנ״ך, בתורה ובנביאים, שהעם, כשכתוב העם, אז זה הרובד הנמוך יותר, האנשים ברמה הרוחמית הנמוכה יותר. כאן כתוב את זה בצורה מאוד בוטה, רשעים. עכשיו, יש פעמים שהקדוש ברוך הוא מתייחס אל העם באופן חיובי, אבל זה הוא אומר, נמצא תמיד כאשר יש את התוספת של היוד, עמי, שלח את עמי, עמי מעשיתי לך. זה בלשון חיבה, כלומר הוא מתייחס פה אל הקשרים. אז בעם ישראל, תמיד כמו בכל קבוצה, יש תמיד קבוצה גבוהה יותר וקבוצה נמוכה יותר, והמתאוננים שהתאוננו פה זה הקבוצה ברמה הרוחנית הנמוכה יותר, הרשעים. עכשיו למה הוא קורא להם רשעים? הם יכולים להיות לא אנשים נורא גבוהים מבחינה רוחנית, אבל למה רשעים? אז בואו תראו את ההמשך. ויהי העם כמתאוננים. מסביר רש"י, אין מתאוננים אלא לשון עלילה, טועינה. מבקשים עלילה, האך לפרוש מאחרי המקום. וכן הוא אומר בשמשון, בשופטים פרק י"ד, כי טועינה הוא מבקש. טועינה זה עלילה. כלומר, זה להעלות טענה חסרת משמעות, שהיא לא רצינית, כאשר מאחוריה יש כוונה. ורש"י אומר לנו, בשם חז"ל, מהי הכוונה? הכוונה היא לפרוש מאחרי השם. זאת אומרת, הייתה קבוצה מסוימת בעם, שלא הסתדר, לא הסתדרה בדיעבד עם ההתחייבות הלאומית שכולם נתנו, כולל הם, נעשה ונשמע. נעשה ונשמע זאת אומרת, נקבל את מלכות השם, נקבל את תורת השם, נקבל את אה, אה, האוטוריטה האלוקית. מה שקרה כאן זה שאחרי שנה למרגלות הר סיני, כשהם מתחילים את המסע, את המסע חלק מהעם מחפשים טועינה ועלילה לפרוש, שימו לב, מאחרי המקום. לפרוש, הכוונה היא כאילו לחזור בהם מההתחייבות להיות עם השם. הדבר הזה היה רע, והדבר הזה גרם לשליחה של אש. אש השם. בואו נראה את רש"י בהמשך, רע באוזני השם. טוענה שהיא רעה באוזני השם, שמתכוונים, מה פירוש באוזני השם? שמתכוונים שתבוא באוזניו ויקנית. כלומר, הם מעלים טענה, טענת סרק, ואיתה בעצם הם מתכוונים לכוונה אחרת, לגרום למרד ולחזרה של כל העם מההתחייבות להיות עם השם. אז רש"י מבאר פה את זה כך, כל מה שרש"י אומר זה בשם המדרש. רעה באוזני השם, טוענה שהיא רעה באוזני השם. מה זה באוזני השם? שמתכוונים שהוא ישמע, שמתכוונים כביכול שתבוא באוזניו ויקנית. ויקנית הכוונה היא ויכעס. אמרו, אז מה הם אמרו? מה הייתה הטענה? אוי לנו כמה לבטנו בדרך הזה שלושה ימים שלא נחנו מעינוי הדרך. כמו שאמרנו, הם היו במצב של חניה במשך קרוב לשנה. ופתאום הם יוצאים למסע, ובמשך שלושה ימים הם רק הולכים, וחם ומדבר וכולי, מתלוננים על ההליכה הזאת. אבל ההתלוננות, התלונה לא הייתה על ההליכה, אלא הייתה מאחורי הכוונה לפרוש מאחרי השם. וישמע השם, ויהי חרפו. למה הוא כעס עליהם? אני הייתי מתכוון לטובתכם שתיכנסו לארץ מיד, ולכן שמתי אתכם במסע רצוף של שלושה ימים. ואתם התכוונתם למרוד, אז וייחר אפו, ו... ואז כתוב, ותבער שם אש השם ותבער בם אש השם ותאכל בקצה המחנה. עכשיו שימו לב למה פירוש המילים בקצה המחנה. אומר רש"י, בקצה המחנה, במוקצים שבהם לשפלות, אלו ערב רב. רבי שמעון בן מנסי אומר, בקצינים שבהם ובגדולים. בואו רגע נסביר את זה, ובהמשך זה יתבהר עוד יותר. מה פירוש בקצה המחנה? אז כמו שאמרתי קודם לכן, בקצה המחנה, בפשט, זה נראה בשולי המחנה, בקצוות של המחנה. אז במדרש, שרש"י מביא כאן, אולי נראה גם את המדרש יותר מאוחר, אם יהיה זמן, המילה קצה, האותיות המרכזיות במילה קצה זה האותיות ק וצדיק. ק וצדיק זה סף. קצה, זה מלשון קץ. כלומר, הקצה זה כאילו הצד המרוחק. הצד המרוחק הוא הקצה של הדבר. יש משטח, הקצה שלו. זה מלשון קץ, כאן הוא נגמר. עכשיו, לקצה, יש למעשה שתי קצוות. המקום שבו זה מתחיל, והמקום שבו זה נגמר. הקצה העליון והקצה התחתון. אומר הנדרש, מה הפירוש שבערה בהם אש השם בקצה המחנה? לא מלשון גבולות המחנה, אלא מלשון קצה, מלשון קץ. שתי הדעות שמופיעות במדרש הן כאלה. קצה המחנה, במוקצין שבהם לשפלות, בחלק הנמוך ביותר של הקבוצה האנושית שהייתה שם בתוך עם ישראל, והם נקראים... מוקצים, אתם מכירים את הביטוי מוקצה להקצות משהו או מוקצה, מוקצה פירושו של דבר שאני שם אותו בקצה באופן מובחן. אז יש שני קצוות, את הקצה הנמוך ואת הקצה הגבוה. במדרש מופיע שבקצה המחנה זה האש, אותה אש השם בערה בהם לא בכל העם, אלא בקצה, בקצה הנמוך ביותר ובקצה הגבוה ביותר. נראה עכשיו שוב את רש"י. בקצה המחנה במוקצים שבהם לשפלות, כלומר בקצה הנמוך ביותר. מי היה הקצה הנמוך ביותר בתוך הקבוצה האנושית שהייתה עם, בעם ישראל, עם עם ישראל? זה אותו אספסוף. נראה עוד רגע את העניין של האספסוף, אבל בכל מקרה האספסוף הזה זה אותו ערב רב. ערב רב זה אלה שעלו איתם ממצרים שלא היו יהודים. הם היו איתם עד עכשיו, מאז יציאת מצרים, כולל במעמד הר סיני, כולל בזמן הקמת המשכן, ועכשיו הם יוצאים איתם לדרך, והם אותו אספסוף שבהמשך, בפסוקים הבאים, היא יתלונן על האוכל. נראה גם את זה עוד מעט. בכל מקרה, כאן, בסיפור של המתאוננים, שזה הסיפור הראשון, הם התאוננו על מה? כמו שאמרנו, הדרך קשה, ומה פתאום ברצף, ושלושה ימים. אז העונש היה אש, אש השם שבערה בקצה המחנה. איפה היא בערה? בשתי קבוצות. בחלק הנמוך ביותר, דהיינו אותם גויים, אותם ערב רב, שהיו מבחינת ההיררכיה של המעלות הרוחניות, היו במקום הנמוך ביותר. זה נקרא מוקצים שבהם זה שפלות. רבי שמעון בן מנסי אומר, בקצינים שבהם ובגדולים. קצה מלשון קצין. אגב, לא רבים יודעים את זה, אבל למה קוראים לקצין קצין בעברית? אופיסר, זה קצין, נכון? מה זה קצין? קצין, שוב, הוא אה, בתוך הקבוצה של החיילים האלה, יש לו את הדרגה הגבוהה ביותר, הבכירה ביותר. כלומר, הוא בקצה העליון, לכן הוא נקרא קצין. אז מאוד מעניין. ותבער בם אש השם, ותאכל בקצה המחנה. מה זה בקצה המחנה? בשתי הקצוות. בקצה הנמוך ביותר, שזה הערב רב, ובקצה הגבוה ביותר. עכשיו לא כתוב מי בדיוק היו הקצינים האלה והגדולים, נראה עוד מעט, נראה עוד מעט. אוקיי, אנחנו ממשיכים הלאה, ואנחנו מגיעים לתלונה השנייה. התלונה, התלונה הראשונה הייתה על קושי הדרך. התלונה השנייה, עכשיו היא לא מפורשת בכתוב, בפסוק כתוב רע, לא כתוב מה, ובמדרש כתוב, ורש"י מביא את זה, שזה היה על קושי הדרך וזה היה טוענה, כמתאוננים. התלונה השנייה שבאה אחריה, הייתה התלונה על האוכל. אז בואו נראה את רש"י על והאספסוף אשר בקרבו התאבו תאווה. שימו לב. והאספסוף, אומר רש"י, אלו ערב רב שנאספו עליהם בצאתם ממצרים. אז מי זה האספסוף? האספסוף זה לא עם ישראל. זה, הם לא מבני ישראל בכלל. כלומר, בתלונה הראשונה, אז כתוב העם. העם זה הרשעים שבעם. זאת אומרת, הם היו יהודים במדרגה מאוד מאוד נמוכה. הם היו רשאים, הם החליטו בעצם להתחרט על הנעשה ונשמע במעמד הר סיני והם מצאו את אותה טוענה של קושי הדרך וכן הלאה. עכשיו אנחנו מדברים על סיפור אחר, על האספסוף. מי, מי זה האספסוף? זה ערב רב. אגב, תראו מעניין. מה זה אספסוף? אם אתם שמים לב, יש פה הכפלה של שתי אותיות, סמך ופ'. נתתי את הדוגמאות האלה בעבר, שיש לנו שתי אותיות שחוזרות על עצמן באותה מילה, כמו למשל גלגל. -גל. מה זה גלגל? גלגל -גל זה שתי מילים. גל, נכון? איך נראה גל? מין חצי עיגול כזה. אז גל ועוד גל. כלומר, כשאתה מצרף את הגל העליון אל הגל התחתון, אתה מקבל גל-גל. ההכפלה היא לא מקרית. אותו דבר, דק, לדקדק. דק זה דק, נכון? לדקדק זה לעשות את זה עוד יותר דק. לדקדק. כאן כתוב אספסוף. אספסוף, האותיות המרכזיות כאמור הן סמך ופא. סמך ופא, או סמך ופא, זה שוב, קצה, סוף, נכון? עכשיו, סוף זה סוף. אספסוף, ועוד רגע נתייחס לאלף, יש פה פעמיים סוף, סוף סוף. אספסוף. האלף אומרת שמדובר באסיפה, דבר שנאסף, נאסף, אבל זה נאסף באופן סופי, כלומר אספסוף זה תוספת, שהיא לא שייכת לדבר, היא נאספת מבחוץ. עכשיו האספסוף הזה היה בקרבו. האספסוף הזה אומר רש"י, זה אותו ערב רב, שנאספו עליהם בצאתם ממצרים, והם עכשיו נטמעו בקרבם, בתוך המסע הזה. מה קרה? והאספסוף אשר בקרבו התאוו תאווה. תאווה. וישובו גם בני ישראל ויבכו עמהם. והם גרמו גם לבני ישראל לבכות יחד עמהם. על מה על האוכל? בואו רגע נתייחס לטענה שהייתה להם פה. כלומר, על מה הייתה התלונה? ויאמרו, מי יאכילנו בשר? גם פה מדובר בתואנת שווא. וכי לא היה להם בשר? והלא כבר נאמר, באותו מקום שכתוב שגם ערב רב עלה איתם בספר שמות, שם בפרשת בו, והלא כבר נאמר, וגם ערב רב עלה איתם, וצאן ובקר מקנה כבד מאוד. היה להם הרבה צאן ובקר, אז למה הם מתלוננים על החסר לנו בשר? ואם תאמר החלום, אנחנו בכל זאת מדברים על שנה אחר כך, אז נכון שכשהם יצאו ממצרים, הם יצאו עם צאן ובקר, אבל אולי הם אכלו את זה, זה והכל נגמר. אומר רש"י, וזה, הרי זה לא ייתכן, ושוב רש"י מצטט את המדרש. והלא בכניסתם לארץ נאמר, ומקנה רב היה לבני ראובן ולבני גד, הרבה מאוד. אלא שמבקשים עלילה. היה להם מספיק צאן ובקר, אבל מכיוון שהאוכל שהקדוש ברוך הוא יעד להם היה המן, לא התאים להם המן. ועוד מעט נראה מה הקשר בין שתי התלונות. קושי הדרך שמוזכר קודם לכן במתאוננים, כי הם רוצים לפרוש מאחרי השם, והתלונה על המן. המן לא טוב, אנחנו רוצים משהו אמיתי, בשר, דגים, מי יאכילנו בשר, דגה, חציר, בש... אבטיחים שומים בצלים. מה העניין פה? כי יש פה עניין מאוד עמוק, ועוד מעט נראה איך זה מתחבר לדברים שאיתם פתחנו, וזה מינוי 70 הזקנים לסנהדרין. טוב, אז עכשיו הם מתלוננים, נכון? הם מתלוננים מי יאכילנו בשר. בואו נראה את המשך הפסוקים. ועתה נפשנו יבשה אין כל. במצרים היה לנו את כל מה שהיינו צריכים מבחינת אוכל. עתה נפשנו יבשה אין כל, בלתי אל המן עינינו. ואנחנו לא רוצים את המן. למי הפריע המן? מי התחיל את התלונה? הערב רב. אבל הם הצליחו להשפיע. מכיוון שהם היו בקרבו, הם היו ערב רב, הם היו מעורבבים עם היהודים, עם עם ישראל, אז זה השפיע על בני ישראל, לכן וישובו ויבכו גם בני ישראל. אז בואו נראה את התלונה על עמל. ועתה נפשנו יבשה, אין כל בלתי אל המן עיננו. והמן כזרע גד הוא, ועינו כעין הבדולח. שתו העם ולקטו וטחנו ברחיים, ודחו במדוכה ובישלו בפרור, ועשו אותו עוגות, והיה טעמו כטעם לשד השמן. וברד את הטל על המחנה לילה, ירד המן עליו, ו... ככה הם בעצם התקיימו לאורך יותר משנה מאז שהמן התחיל לרדת, ופתאום עכשיו, אחרי שהם עוזבים את הר סיני ויש קשר לדבר הזה, הם עכשיו מעלים את הבעיה, נמאס לנו מהמן, אנחנו רוצים, שומים בצלים, אבטיחים, דגים ובשר. אוקיי, אז בואו נראה מה קרה. וישמע משה את העם בוכה למשפחותיו, איש לפתח או לא, וייחר אף השם מאוד, ובעיני משה רע. וכאמור, מדובר פה בתלונה... נוספת, שבאה אחרי התלונה הראשונה. התלונה הראשונה לא הייתה על האוכל, התלונה הזאת היא על האוכל, והם עכשיו יושבים משפחות-משפחות, צריך להבין את הביטוי הזה, מה פירוש בוכה למשפחותיו. כאילו, כל אחד יושב בפתח האוהל, עם החמולה, עם המשפחה שלו, ובוכים, בוכים. וייחר אף השם מאוד, ובעיני משה רע. לא טוב. בעיני משה רע. תראו מה רש"י אומר על, שוב, הכל בשם המדרש. אני רוצה רק להסביר את זה, מה פירוש שאני כל הזמן מדגיש את זה, כי יש אנשים שאולי מצטרפים ולא אה, אה, מבינים את הדבר הזה. רש"י אומר, רש"י אומר, זה לא רש"י קם בבוקר והמציא חלילה משהו. רש"י מסכם את האינפורמציה שנמצאת במסורת, בתורה שבעל פה, שמגיעה מסיני, והיא נמצאת מתועדת בתלמוד, במדרשים וכן הלאה. אז רש"י מביא כאן עכשיו על ה... ביטוי הזה, וישמע משה את העם בוכה למשפחותיו. אומר רש"י, בוכה למשפחותיו, הוא מביא את זה בשם הספרי, בוכה למשפחותיו. משפחות, משפחות, נאספים ובוכים. שימו לב, לב לביטוי הזה, אסיפה. עוד נגיע אליו כשנגיע אל אספה לי שבעים איש מזקני ישראל, והאספסוף אשר בקרבו. וכאן רש"י מביא את המדרש, משפחות משפחות נאספים, מתכנסים, נאספים ובוחרים לפרסם תרעומתן בגלוי. זאת אומרת, הם לא בחו בשקט כל אחד לבד, אלא הם עשו מין הפגנת בכי כזאת. אומר רש"י, ורבותינו אמרו למשפחותיו על עסקי משפחות, על העריות הנאסרות להם. וכאן חז"ל מגלים לנו את העוקץ שמאחורי התלונות. ויש דבר כזה, בכלל, אנשים מתלוננים או עושים למשל, בואו נדבר על, בשפה המודרנית, בעידן המודרני, אנשים עושים הפגנות, נכון? הפגנות למען חופש הביטוי, למען שוויון זכויות. עכשיו, תמיד מגיעים עם איזה, עם איזה סיסמה שנראית על פניה צודקת ונכונה, אבל תמיד, תמיד תמיד, ממש אבל תמיד, יש טריגר ויש סיבה אמיתית מאחורי שעוטפים אותה במין איזה אצטלה של איזה ערך או איזשהו דבר שמה אתה יכול להתנגד לדבר כזה? מי יכול להתנגד לשוויון זכויות? מי יכול להתנגד לכל מיני דברים שהם סיסמאות? חזן מג... מגלים לנו כאן, כאן לכאורה יש תלונה על האוכל. אבל מה עומד מאחורי התלונה על האוכל? העומק של העניין היה הרצון להשתחרר. מאותו, אותה התחייבות לקיים את התורה שהקדוש ברוך הוא נתן. כי בתורה שהקדוש ברוך הוא נתן, בין היתר, יש את כל דיני עריות. לא התאים להם דיני עריות, ולכן הם השתמשו בעניין של האוכל כטענה כאילו על זה ההפגנה. ההפגנה היא לא על האוכל, ההפגנה בפנים היא בגלל הרצון להשתחרר. מאותם איסורי עריות. הם רצו שיהיה להם מותר כמו שהיה קודם לכן, ולא ייאסר עליהם יותר ממה שנאסר על אומות העולם. וזו הייתה הסיבה לדבר. עכשיו, הדבר הזה גרם למשה רבנו לנקודת שבר שלא ראינו כמותה מאז יציאת מצרים. בואו נזכור שכשמשה נשלח בסנה, עוד לפני שהוא עמד בפעם הראשונה לפני מפרעה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך תוסיף בני ישראל ממצרים. הוא הרגיש שהוא לא רוצה לעשות את זה. הוא אמר, שלח נביה תשלח, לא אני, יש טובים ממני. אני... הוא ניסה באמתלאות שונות ומשונות להתחמק מהמשימה. לא איש דברים אנוכי, אני מגמגם, הרבה ניסיונות. והקדוש ברוך הוא אמר לו, לא, לא, אתה איש, אני אסדר לך את הדברים, הכל יהיה בסדר, אתה תלך, אני אהיה איתך, אתה תצליח. ובמצרים אכן זה קרה. הקדוש ברוך הוא שלח אותו לפני פרעה, פרעה סירב לו בהתחלה, אבל אחר כך משה רבנו בעצם ניהל אותו. כמובן, כשליח הקדוש ברוך הוא, ובסופו של דבר המשימה הצליחה, הוא הוציא את בני ישראל ממצרים. ואחרי זה הוא מוציא אותם ממצרים, ובקריעת ים סוף, כשפרעה רודף אחריהם, הם מתלוננים ואומרים, למה הוצאת אותנו ממצרים, עכשיו אנחנו הולכים ליפול ביד פרעה, ואז הוא אומר להם, תרגעו, השם יילחם לכם, ואתם תחרישון, והייתה קריעת ים סוף, וגם זה עבר. מאז היו תלונות נוספות, אחרי חציית ים סוף. לא היה מים, היו במרה, אוקיי, okay. אחרי זה היה חטא העגל, מתן תורה וחטא העגל, ומשה רבנו מתפלל באדם, כי הקדוש ברוך הוא כעס עליהם באופן כזה של הרף ממני והשמידם, ומשה מתפלל. ואחרי כל זה הם כבר יוצאים עכשיו לדרך לכיוון ארץ ישראל. ואז באים שני הדברים האלה, המתאוננים והתאווה לבשר. משה רבנו בקטע הזה נשבר. תראו מה הוא אומר. אני ממשיך את הפסוקים בפרשה. ויאמר משה אל השם, למה הרעות לעבדיך? ולמה לא מצאתי חן בעיניך לשום את מסע כל העם הזה עליי? האנוכי הריתי את כל העם הזה עם אנוכי ילידתי הוא, כי תאמר אלי שאהו בחכך כאשר יישא האומן את היונק על האדמה אשר נשבעת לאבותיו. מאין לי בשר לתת לכל העם הזה, כי יבכו עליי לאמור, תנה לנו בשר ונאכלה. ואז משה אומר לקדוש ברוך הוא, לא אוכל אנוכי לבדי לשאת את כל העם הזה, כי כבד ממני. אני לא יכול. לא יכול, כבד עליי. אני אחרי, אני הוצאתי אותם ממצרים, הם באים אליי בטענות, הם רוצים עכשיו בשר, מאיפה אני אתן בשר עכשיו ל-600 אלף משפחות, שכוללות ילדים לא... ילדים... איך? לא יכול. בא משה לקדוש ברוך הוא ותראו באיזה מילים מאוד קשות הוא משתמש כאן. נקרא את זה ברצף. לא אוכל אנוכי לבדי לשאת את כל העם הזה כי כבד ממני. ואם ככה את עושה לי. כלומר, אתה... מתחילה לא רציתי, אבל אתה אמרת לי, אתה חייב לעשות את זה, אתה האיש וכן הלאה. אבל אם תמשיך ככה להכריח אותי, אני, אני, אני מעדיף למות. ואם ככה את עושה לי, כלומר, אם אתה תגיד לי שוב שאני חייב להמשיך להוביל אותם, אז תהרוג אותי בבקשה. הורגני נהרוג אם מצאתי חן בעיניך ואל אראה ברעתי. כלומר, הוא מגיע פה לנקודת שבירה שהוא בעצם מגיע למצב שהוא אומר, טוב מותי מחיי. אל תכריח אותי לנהל כי זה כבד עליי, אני לא יכול לשאת את זה יותר. אם אין ברירה ואני צריך לעשות את זה, אז אני מבקש ממך, אלוקים, קח את נפשי ממני, הורגני נהרוג אם מצאתי חן בעיניך ואל אראה ברעתי. אוקיי? Okay? כל זה הרקע לדבר הבא. תראו את הפסוקים הבאים, ועכשיו אני חוזר לפסוקים שראינו בתחילת השיעור. ויאמר השם אל משה, אספה לי שבעים איש מזקני ישראל, אשר ידעת כי הם זקני העם ושוטריו, ולקחת אותם אלו אל מועד, והתייצבו שם עמך, וירדתי, ודיברתי עמך שם, ועצלתי מן הרוח אשר עליך, ושמתי עליהם, ונסעו איתך במסע העם, ולא תישא אתה לבדיך. וזה הדבר שטעון פה ביאור. תראו, לכאורה בפשטות מה קורה למי שקורא את הפסוקים האלה ברמה של הפשט. עם ישראל הוא עם קשה עורף, הוא עם שמתלונן, והוא, ומשה רבנו בעצם הגיע לקצה גבול היכולת שלו ואומר, אני לא יכול יותר. מציע לו הקדוש ברוך הוא פתרון, אתה לא יכול יותר. בוא נסדר לך סיוע. עכשיו, בסיוע הזה הוא לא אומר, בוא תיקח עוד מישהו שיעזור לך לנהל. אלא הוא בבת אחת שם לו קבוצה של 70 אנשים. עוד 70 אנשים. אתה אומר שאתה לא יכול לשאת את העם הזה, לא אוכל אנוכי לבדי לשאת את העם הזה, אז שימו לב מה אומר לו כאן, אני... תיקח את הקבוצה הזאת, והם יעזרו לך לשאת, תראו את המשפט האחרון כאן, ונשאו איתך במסע העם, ולא תישא אתה לבדיך. הרבה פעמים... אני חושב, הרבה מאוד אנשים שקוראים את הפסוקים האלה, לכאורה, איך הם מבינים את זה? אוקיי, משה רבנו נתקל פה בבעיות משמעת חוזרות ונשנות מצד העם. הוא מבקש סיוע, והקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, הנה אני אתן לך סיוע. כמו שיש עוזרת גננת, אז אני אתן לך עוזרים שיעזרו לך לגנן את העם הזה. כלומר, יש להם תלונות מפעם לפעם, במקום שהתלונות יופנו אליך, יהיה פורום. שהוא יהיה פורם אחראי, ואליו יופנו התלונות, והם יעזרו לך. אלא, שאם אלה הם בפני הדברים, למה צריך בדיוק את המספר הזה, 70, ולמה צריך שהם יקבלו יכולות נבואיות? כי זה המשמעות של ועצלתי מן הרוח אשר עליך, ושמת, ושמתי עליהם. הרוח אשר עליך זה רוח הקודש, זה נבואה. אם מדובר בעוזרת גננת, למה עוזרת גננת צריכה תואר בנבואה? מספיק שהיא למדה קצת ככה איך להתעסק עם ילדים ועם אה, תלונות של אה, מעצבנים, נכון? זה דבר תמוה מאוד. מה גם שכשראינו בהתחלה, אני פתחתי את השיעור הזה עם כך שהמקור להקמת בית המשפט העליון, שזה 70 חכמי הסנהדרין, נמצא כאן באירוע הספציפי הזה. והשאלה היא למה. אז בזה ננסה, את זה ננסה להבין קצת יותר לעומק מכאן ועד סוף השיעור. כי זה דבר בעל משמעות עצומה, העניין הזה של 70 הזקנים האלה. בואו נחזור על הפסוקים האלה. ויאמר השם אל משה, אתה לא יכול לבד, קשה לך, אתה מתלונן, אז ככה, אספה לי 70 איש. שימו לב למילה אספה, זה קשור למילה אספסוף. כלומר, זה כאילו דומה, רק מה, אין קשר עוד תראו שיש, כן? שהיו נאספים. איש לפתח או לא עם בני משפחותיהם. וכך היו התלונות, התלונה הראשונה והתלונה השנייה, באסיפה כזאת, במין הפגנה כזאת. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה שתרופת הנגד תהיה איסוף, אבל איסוף של אלה שיעזרו לנהל את האספסוף, או לנהל את העם כשהוא נמצא במצב שהוא מתאסף לדברים לא טובים. אז יש פה אספה לחיוב מול אותה אספה שלילית, לגנות שהייתה קודם לכן. ויאמר השם אל משה, אספה לי שבעים איש מזקני ישראל, אשר ידעת כי הם זקניו ושוטריו, ולקחת אותם אל אוהל מועד, כלומר ליד המשכן, והתייצבו שם עמך, וירדתי, ודיברתי עמך שם. זאת אומרת, יהיה פה גילוי נבואי, כמו שהיה במעמד הר סיני, שאני אדבר איתך, וכשאני אדבר איתך, אני, אותו, אותו רוח נבואה, אני אאציל אעצ... מן הרוח אשר עליך, ושמתי עליהם, ולכן גם להם יהיו יכולות. נבואיות שנדרשות כדי שהם יוכלו לשאת איתך במסע העם, ולא תישא אתה לבדיך. והשאלה היא, מה נדרש פה נבואה כדי לעסוק עוד פעם בעניין שיטור וגננות? אז בואו ניכנס לגוף העניין, הנה נראה. נראה את רש"י. אומר רש"י על הפסוק הזה, ויאמר השם אל משה אספה לי שבעים איש, הרי תשובה לתלונתך, שאמרת, לא אוכל אנוכי לבדי. עכשיו רש"י מביא פה שאלה שהמדרש שואל אותה, נראה עוד מעט את המקור במדרש. למה צריך לאסוף 70 אנשים, 70 איש מזקני ישראל? הרי כבר היו. תראו מה רש"י אומר. והזקנים הראשונים, היכן היו? הרי כבר היה פורום כזה, למה צריך לאסוף עכשיו פורום מחודש, חדש, של זקנים חדשים? אמרנו, זקנים זה זה שקנה חוכמה. היה איתם. והזקנים הראשונים, היכן היו? והלא אף במצרים ישבו עימהם. עוד לפני יציאת מצרים, כשמשה נשלח למצרים, אז הוא מגיע אל, הקב"ה אומר לו בסנה שנאמר, לך ואספת את זקני ישראל. אז היה דבר כזה, עוד לפני שמשה היה המנהיג, עוד לפני שמשה הולך לפרעה, כבר במצרים יש זקני ישראל. דהיינו, מנהיגי העדה, מנהיגי העם. איפה הם היו? למה היה צריך עכשיו, שנה אחרי יציאת מצרים, לאסוף אותם מחדש? מה קרה? אומר רש"י, וזה מופיע במדרש כפי שנראה עוד מעט, אלא באש תבערה מתו. זוכרים עכשיו, בואו נתחבר לדברים שלמדנו קודם לכן. בתלונה הראשונה, ויהי העם כמתאוננים. אמרנו, העם זה הרשעים שבעם, נכון? הם התאוננו על תורח הדרך, וזאת הייתה תואנה, כי הם רצו בעצם לפרוש מאחרי השם. ואז כתוב, וייחר שם, ותבער בם אש השם. ותאכל, מתי? איפה? בקצה המחנה. אז זוכרים מה פירוש בקצה המחנה? היא אכלה את המתלוננים, זאת אומרת, את הרשעים, ואת הערב רב. זה הקצה הנמוך, אבל היא אכלה גם את הקצה הגבוה. מה היה הקצה הגבוה? הקצה הגבוה היו הזקנים. אותם זקני ישראל שהיו במצרים, כשמשה הלך לפרעה, קודם כל פגש אותם, את זקני ישראל, בפרשת שמות. אותם זקני ישראל, גם היה להם תפקידים אחר כך, בזמן מעמד הר סיני, אז כתוב שמשה ואהרון נראה עוד מעט, עולים עם זקני ישראל. אותם זקני ישראל המקורים, שגם הם היו שבעים כפי שנראה בהמשך, מתו בתבערה. כלומר, באירוע שלפני של, האירוע של קברות התאווה, באירוע של המתאוננים, כשבערה בהם אש השם, אז האש הזאת כילתה את הקצה הנמוך, בקצה המחנה ה... מוקצים לרעה, הרשעים, וגם את הקצה העליון, הקצינים והגדולים. מי זה הקצינים והגדולים? זה 70 ש... זקני ישראל המקוריים שהיו במצרים. ולכן הם לא היו, כי הם מתו בתבערה. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר למשה, בוא תמנה קבוצה חדשה של זקני ישראל. נראה שוב את רש"י. ויאמר השם אל משה, אספה לי 70 איש מזקני ישראל. הרי תשובה לתלונתך שאמרת, לא אוכל אנוכי לבדי, והזקנים הראשונים היכן היו, והלא אף במצרים ישבו עמהם, שנאמר, לך ואספת את זקני ישראל, אלא באש תבערה מתו. למה הם מתו באש תבערה? הרי מה הייתה התבערה הזאת? ויקרא שלא במקום תבערה, כי בערה בם אש ה'. על מה בערה בם אש ה'? על התלונה של העם שמתאוננים רע, והיא העם כמתאוננים, על טורח הדרך. אז מילא המתאוננים עצמם, היו צריכים לשלם את המחיר, אז זה בסדר, זה הוגן שהם נשרפו. באותה אש השם שבער הבן. למה זקני ישראל, גם הם שילמו את המחיר? ממשיך המדרש, רש"י מביא את זה. וראויים היו מסיני לכך. דכתיב, ויחזו את האלוהים, שנהגו קלות ראש, כנושך פתאום מדבר בפני המלך. וזה, ויאכלו וישתו. ולא רצה הקדוש ברוך הוא ליתן אבלות במתן תורה? הוא פרע להם כאן. אני רגע אדלג לשם כדי להראות לכם על מה מדובר כאן. בספר שמות, פרשת יתרו מתואר מעמד הר סיני, בספר, משפטים, בספר שמות, בסוף פרשת משפטים בפרק כ"ד, מתוארת השלמה של האינפורמציה של האירועים שהתרחשו בזמן מתן תורה. אז רגע, בואו נדלג לשם, אני פשוט אקפוץ כמה שקפים קדימה. הנה. לא רגע. לא נקפוץ, נלך לאט לאט, אוקיי. Okay. בספר שמות, נתחיל מספר שמות לפני יציאת מצרים. לך ואספת את זקני ישראל ואמרת עליהם, השם אלוהי אבותיכם נראה אליי. משה בסנה הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך למצרים, תאסוף את זקני ישראל. כלומר, היה פורום כזה שנקרא זקני ישראל. לך ואספת את זקני ישראל ואמרת עליהם, השם אלוהי אבותיכם נראה אליי, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. פקוד פקדתי אתכם ותעשו אליכם במצרים, ואומר אעלה אתכם, אתכם מעוני מצרים אל ארץ הכנעני והחיטי והאמורי והפריזי והחיבי והיבוסי, אל ארץ זבת חלב ודבש. ושמעו לקוליך, ובאת אתה וזקני ישראל אל מלך מצרים. <אז> כלומר, כשמשה מראש מקבל את ההנחיות, הוא אומר אל תלך לבד, תלך עם הפורום הזה. כלומר, זה פורום ההנהגה של עם ישראל במצרים לפני שמשה מופיע כגואל. אז הוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, תלך אתה יחד איתם, עם זקני ישראל. זאת אומרת, היה כזה פורום. זה בשמות פרק ג'. אחרי יציאת מצרים, בזמן מעמד הר סיני, כתוב בסוף פרשת משפטים פרק כד כך, ואל משה אמר, עלה אל על השם, אתה ואהרון, נדב ואביהו, ושבעים מזקני ישראל, והשתחוויתם מרחוק. וניגש משה לבדו אל השם, והם לא ייגשו, והעם לא יעלו עמו. ויבוא משה ויספר לעם את כל דברי השם ואת כל המשפטים, זה אחרי פרשת משפטים, כלומר זה היה באותו יום של מעמד הר סיני, התקבלו אותם משפטים שמתוארים בפרשת משפטים, ואז כתוב, ויען כל העם כל אחד ויאמרו, כל הדברים אשר דיבר השם נעשה. ויכתוב משה את כל דברי השם, וישכם בבוקר, ויבן מזבח תחת ההר, ושתים עשרה מצבה לשנים עשר שבטי ישראל, וישלח את נערי בני ישראל, ויעלו עולות ויזבחו זבחים שלמים להשם פרים. ואז נערכת שם הברית, ו הייתה ברית בין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל שנעשתה בדם, בדם הזבחים האלה, נראה. ויקח משה חצי אדם וישם בהגנות וחצי אדם זרק על המזבח. ויקח את ספר הברית, ויקרא באוזני העם ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. זה הנעשה ונשמע המפורסם, הוא הופיע בפרשת משפטים, לא בפרשת יתרו. אוקיי, אבל זה, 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 זה תיאור של מה שקרה בזמן מתן תורה. ויקח משה את הדם ויזרוק על על העם, ויאמר הנה דם הברית אשר קראת השם עמכם על כל הדברים האלה ויעל משה ואהרון אדם ואביהו ושבעים מזקני ישראל שוב מוזכרים פה שבעים מזקני ישראל ושימו לב מה מתואר כאן ויעל משה ואהרון אדם ואביהו עולים להר ושבעים מזקני ישראל ויראו את אלוהי ישראל ראייה נבואית כמובן כי לא מדובר בראיית העין החושית הקדוש ברוך הוא לא הגוף ולא דמות הגוף הם רואים חיזיון נבואי דוגמת מה שראה יחזקאל במעשה מרכבה או ישעיהו הנביא, ראיתי את השם יושב על כיסא רם ונישא. אז כל הקבוצה הזאת, משה, אהרון, נדב ואביהו, ושבעים מזקני ישראל, ויראו את אלוהי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר וכעצם השמיים לתואר. עכשיו תראו את הפסוק הבא, ואל אצילי בני ישראל לא שלח ידו, ויחזו את האלוהים ויאכלו וישתו. היה שם הקרבת קורבנות ודם זבחים. והם אכלו, הם אכלו, ויאכלו וישתו. תוך כדי החיזיון הנבואי, אותם אצילי בני ישראל. מה זה אצילי בני ישראל? מלשון, ואצלתי מן הרוח אשר עליך ונתתי עליה, עליהם. זאת אומרת, הם היו במדרגת נבואה. ומי הם היו? אותם זקני ישראל. אלה שהיו, עוד לפני שמשה היה המנהיג, לפני שהוא מגיע לפרעה להוציא את בני ישראל ממצרים, היה פורום כזה שנקרא זקני ישראל. והם היו שם במעמד הר סיני. והם ראו בנבואה את אלוקי ישראל, ותוך כדי שהם רואים את החזון הנבואי הם אוכלים ושותים. והאכילה ושתייה תוך כדי נבואה זה לא דבר מכובד, וזה מה שרש"י אומר. ולכן הם התחייבו מיתה. אז, אז במעמד הר סיני, הם התחייבו מיתה, רק הקדוש ברוך הוא לא רצה לקלקל את השמחה של קבלת התורה, ולכן הוא לא גבה מהם את העונש אז. זכיקה שנה עד לתבערה, ושמה הם שילמו את המחיר. בואו נחזור לרש"י, עכשיו אחרי שראינו את זה יהיה יותר מובן. אומר רש"י שוב, אספה לי, אספה לי שבעים איש, הרי תשובה לתלונתך שאמרת לו, לא, לא אוכל אנכי לבדי, והזקנים הראשונים היכן היו, והלא אף במצרים ישבו עמהם, שנאמר לך ואספת את זקני ישראל, אלא באש תבערה מתו. והיו ראויים לכך מסיני, דכתיב ויחזו את האלוהים ויאכלו וישתו, שנהגו קלות ראש. כנושך פיתו הוא מדבר בפני המלך. תארו לכם, אדם הולך ומתראיין בפני מלך, או בפני הנשיא. פתאום הוא מוציא סנדוויץ', מתחיל לאכול, תוך כדי שהוא מדבר, הוא רואה את המלך, הוא מדבר איתו ומתחיל לכרסם משהו, זה, זה ביזיון. על הדבר הזה הם התחייבו מיתה אז. וזהו ויאכלו וישתו. ולא רצה הקדוש ברוך הוא ליתן אבלות במתן תורה, הוא פרע להם כאן. השאלה היא, למה כאן? בעקבות אותה... ויהי העם כמתאננים, התשובה, ברגע שהעם מתאננים, גם אם זה הנמוכים שבעם, האנשים ברמה הרוחנית הנמוכה ביותר, למעשה האחריות תלויה על צווארם של המנהיגים. ולכן הייתה פה טענה או תביעה כלפי המנהיגים בעצמם. כי בעצם זוכרים מה רש"י אומר שם בשם המדרש, מה הפשר ה"ויה העם כמתאננים רע"? רצו לפרוש מאחרי השם. אז הרשעים רצו לפרוש, התחרטו. על מי מוטלת האחריות? על זקני ישראל. אם זקני ישראל היו עושים את המטלה המוטלת על כתפיהם באחריותם נכון, אז לא היו מגיעים למצב כזה שפתאום רוצים לפרוש מאחרי השם. אז זה הדבר הכי טוב בעולם, למה לפרוש? סימן שאתה לא מעריך שזה הדבר הנכון, שזה הדבר הטוב, נכון? למה אתה לא מעריך? בין היתר יש פה אשמה על המנהיגים. עכשיו, על זה לבד הם לא היו משלמים במחיר חייהם, אבל היה פה דבר שהצטרף למשהו קודם שקרה לפני שנה, וזה העניין של ויחזו את האלוהים ויאכלו באשתם. בסדר? עכשיו בואו נראה את המקור של רש"י. כמו שאמרתי לכם, רש"י מביא את הדברים תמיד בשם המדרש, בואו נראה את המדרש, הנה המדרש. מדרש רבה, בפרשה שלנו במדבר, פרשת כ"ו, פסקה כ"ד, כתוב כך. אספה לי שבעים איש, וכי לא היה להם זקנים קודם לכן, והכתיב בהר סיני, והיה על משה ואהרון, אדם ואביהו, והפרשה הזאת אחר כך הייתה. ואז היו הזקנים? אז למה צריך זקנים חדשים? אלא, בשעה שבאו ישראל לאותם דברים, הכוונה היא לאותה, ויהי העם כמתאוננים, ויהי העם כמתאוננים, נשרפו כולם באותה שעה. כלומר, גם המתאוננים, וגם בקצה המחנה משתי הקצוות, הקצה הנמוך והקצה העליון, הגדולים, שזה אותם שבעים זקני ישראל. אלא שהייתה שריפתם של הזקנים, של זקני ישראל שם בתבערה, כשריפת נדב ואביהו. למה אדם, ותצא אש מלפני ה' ותאכל אותם, את נדב ואביהו. למה? כי הם הקריבו אש זרה. כלומר, הם נהגו בקלות ראש, הם לא נהגו באחריות, נדב ואביהו, ואז יצאה אש ושרפה אותם. גם כאן, השריפה הזאת של וטבערבם אש השם, והכוונה היא לקצינים, כלומר לגבוהים, לאלה שנמצאים בקצה, בק, בקצה העליון, שאף הם מקלו ראשם בעלותם להר סיני כשראו את השכינה, ויחזו את האלוהים ויאכלו וישתו. זהו, אז זה המדרש, הוא המקור לדבריו של רש"י. אוקיי, עכשיו בואו ננסה להבין קצת יותר לעומק את העניין הזה של אה, אותם המינוי של שבעים הזקנים. הקדוש ברוך הוא אומר למחשב רבינו, אסוף לי אותם, אני אאציל מן הרוח אשר עליך ואתן עליהם, והם יעזרו לך לנהל את העם. ולא תישא אתה לבדיך. זו קבוצה חדשה של 70 מזקני ישראל. הקב"ה אומר למשה שם בהמשך הפרק, פרק י"א, ויאמר השם אל משה, היד השם תקצר, אתה תראה היקריך דברי אם לא. ואז באים באסלה וכל מה שמתואר שם. ויצא משה, וידבר אל העם את דברי השם, ויאסוף, כמו שנאמר לו, אספה לי, הוא אוסף. ויאסוף שבעים איש מזקני העם, ויעמד אותם סביבות האוהל, כמו שאמר לו הקדוש ברוך הוא, וכתוב כך, וירד השם בענן וידבר אליו, ויצל מן הרוח אשר עליו, על משה, וייתן על שבעים איש הזקנים, ויהי כנוח עליהם הרוח, ויתנבאו ולא יספו. ויתנבאו ולא יספו. כלומר, הם זכו למדרגה נבואית, והשאלה שוב, למה צריך מדרגה נבואית כדי לעסוק בשיטור, בלשאת את מסע העם? אז כאן יש דבר מאוד מאוד עמוק, וזה מה זה העם? כלומר, מה זה עם ישראל? זה דבר שרבים לא יודעים, וחבל, ובשביל זה צריך, חשוב ללמוד את הדברים האלה. בואו נראה. שוב, דבר מאוד עמוק, אני אתחיל אותו כאן מהמדרש הזה, ננסה ככה לסגור אותו תוך איזה רבע שעה, אבל פה תראו את הדברים היותר מהותיים מתוך כל השיעור שהיום אנחנו אה, לומדים. בעלי התוספות, יש, יש בגמרא את רש"י ותוספות, אז יש פירוש של בעלי התוספות לתורה. אז הם מביאים פה דברים שעוד מעט נראה את שורשם ויסודותם. אספה לי 70 איש. שואלים בעלי התוספות, תימה, ולמה 70 איש? כלומר, למה בדיוק המספר הזה 70? למה לא שלושים? למה לא מאה? למה, למה שבעים? למה שבעים איש? אז אומר תוספות, ויש לומר, דלקח ציווה הקדוש ברוך הוא למנות שבעים, כנגד שבעים נפש ישראל שירדו למצרים. טוב, אבל זה לא מובן. כלומר, אז מה? מה הקשר? ושבעים נפש ירדו אבותיך מצרימה, ולכן צריך שבעים איש עכשיו? בסדר, פה כתוב שבעים, פה כתוב שבעים. מה הקשר? יש פה קשר של מהות. אז תוספות לא מפרט יותר מדי. אז בואו נראה עוד כמה מקורות, ואז יתבאר פה דבר מאוד מעניין. החיזקוני, אחד ממפרשי התורה, נקרא בשם חיזקוני על התורה. אומר כך, אספה לי שבעים איש, כנגד שבעים נפש ירדו אבותינו מצרימה. הוא חוזר על מה שאומר תוספות, נכון? ושבעים זקנים במתן תורה. הוא מוסיף פה רק עוד כל מיני דברים. הוא אומר, בואו תראו, יש פה כמה שבעיםים. השבעים איש עכשיו שמשה מתבקש לאסוף בעקבות התלונה על תאוות הבשר, כנגד שבעים נפש שירדו עם יעקב למצרים בסוף ספר בראשית, ושבעים הזקנים שהיו במתן תורה, שעולים עם משה אהרון, אדב ואביהו, ועוד שבעים הוא מוסיף כאן, ושבעים משפחות המנויות בפרשת פנחס, כשנמנים בני ישראל בפרשת פנחס, נמנים השבטים, אז יש שם שבעים משפחות. ומשם ואילך הייתה סנהדרין גדולה שבעים. Okay. מפה והלאה, המספר של הסנהדרין, כלומר בית המשפט העליון של עם ישראל, זה שבעים. ושוב, הוא מביא לך פה אזכורים של המושג הזה, שבעים במקומות שונים. זאת אגב רשימה חלקית, הרשימה יותר גדולה, אבל זו הרשימה שהוא מביא כאן. והוא אומר, יש מכנה משותף. מהו המכנה המשותף? כדי להבין את זה, בואו נראה דבריו של הרמב"ן. למעשה אני רוצה להראות עוד שני דברים בעיקר, יש עוד המון, אבל שני דברים מרכזיים. זה דבריו של הרמב"ן ודבריו של האורחיים הקדוש, שהם כבר דברי קבלה ממש, אבל גם הרמב"ן מתחיל איתנו מהפשט ומכניס אותנו פנימה יותר אל העומק. אספה לי שבעים מזבני ישראל, אומר הרמב"ן, כבר הזכירו רבותינו כי שבעים אומות הם בשבעים לשון. נכון? יש שבעים אומות ושבעים לשון. איך נהיו אגב 70 אומות? בגלל שוב, חטא מגדל בבל. למה נקרא שמה בבל? למה נקרא שמו של המגדל מגדל בבל? הם רוצים, ויהי כל הארץ שפה אחת ודברים אחדים, עוד אין אומות, שפות ולשונות, כולם ביחד, שפה אחת, פרק יא ספר בראשית. הם בונים מגדל, במגדל הזה הם רוצים למרוד בהשם. נעשה לנו שם. אז כתוב במדרש של מה שאומרים, נעלה ונעשה עם המלחמה, נצלק אותו מכל העולם, כולל מן השמיים. ואז הקדוש ברוך הוא בולל את שפתם, אותה שפה אחת ודברים אחדים, מתפרקת לשבעים לשון, שבעים שפות, ומכאן יהיו שבעים אומות. אז נראה עוד רגע איך כל זה קשור. הרמב"ן מביא את זה. כבר הזכירו רבותינו כי שבעים אומות הם בשבעים לשון. יותר מזה. ולכל אחת ואחת מזל ברקיע ושר למעלה. לכל אומה יש שר ברקיע ומזל. בתוך... הקונסטלציה של המזלות, יש 70 וריאציות. לכל אחת מן האומות יש את המזל שלה ואת השר שלה. הוא מביא פה פסוקים בנבואה, בדניאל, כעניין שנאמר בדניאל, ושר מלכות פרס. כלומר, יש דבר כזה, שר רוחמי, שהוא בעצם אחראי על העם הפרסי בעולם. הוא כתיב אצל מלכי פרס. וכן, והנה שר יוון בא, גם שם, בדניאל, מוזכר העניין, שר יוון, שר פרס. והוא שנאמר בישעיהו, יפקוד השם על צבא המרום במרום ועל מלכי האדמה באדמה. כלומר, המלחמה שהקדוש ברוך הוא מנהל כנגד אומה בעולם הפיזי, קודם כל הוא פוקד על הצבא, על הממונים הרוחניים בעולם העליון. יפקוד השם על הצבא המרום במרום. ואמרו, דבר נוסף שהוא מצרף לזה, זה פרי החג שהיו מקריבים בחג הסוכות. במסכת סוכה, במסכת סוכה בדף נ"א עמוד ב', כי פרי החג היו מקריבים שבעים פרים כנגד שבעים אומות העולם. ובפרקי דרבי אליעזר, אמר הקדוש ברוך הוא לשבעים המלאכים הסובבים כיסא כבודו, בואו נבלבל לשונם. וכאן, יש פה נגיעה בעניין של איך התחיל השבעים בעולם. איפה זה התחיל כאמור? במגדל בבל. איך זה התחיל? הם בונים את המגדל, והקדוש ברוך הוא אומר, הווה נרדה ונבלה שם שפתם. מה זה הווה? נר, נרדה. נרדה זה לא, הוא לא אומר אהבה ארד, אלא נרדה. כלומר, יש שם קבוצה שאליה הוא מדבר. מי הם? הם אותם מלאכים שעכשיו בעקבות הבלבול של השפות, של אותה שפה אחת ו, והפרדתה ל-70 שפות, כל אחד מ-70 המלאכים האלה יקבל אומה שהיא תהיה האומה שהוא אחראי עליה. אז איך התרחשה? איך התרחש עניין בלבול הלשונות, בלבול השפה ויצירת השפות במגדל בבל? אז בפרקת רבי אליעזר, פרק כ"ד, מביא הרמב"ן, אמר הקדוש ברוך הוא לשבעים מלאכים הסובבים כיסא כבודו. כביכול, הוא המלך, הוא יושב על הכיסא, ומסביבו יש שבעים מלאכים. אמר הקדוש ברוך הוא לשבעים מלאכים הסובבים כיסא כבודו, בואו נבלבל לשונם. ולכן, ממשיך הרמב"ן, זאת אומרת, כאן הוא אומר דברים מאוד גדולים. ולכן היה המספר ביורדי מצרים שבעים. ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרים. כשיעקב ירד למצרים, ירדו איתו שבעים. ולכן היה המספר ביורדי מצרים שבעים. מה זה ולכן? ולכן זה בגלל מה שאמרנו קודם לכן? מה? איך זה קשור? אז עוד מעט זה יתבהר. וציווה המספר הזה בשופטי ישראל, כמו שכתוב כאן, אספה לי שבעים איש מסגני ישראל, והם בעצם שופטי ישראל. מסביר הרמב"ן, כי המספר הזה... יכלול כל הדעות בהיותו כולל כל הכוחות, ולא ייפלא מהם כל דבר. בואו רגע נבער את זה, כי זו נקודה מהותית. שופטי ישראל, בית המשפט העליון, הסנהדרין, אליהם יובא כל, תובא כל בעיה, כל שאלה. הם צריכים לדון בכל שאלה שמתעוררת ולקבל הכרעה. למה המספר שלהם הוא 70? מכיוון ש-70 זה סך כל האופציות. זה נקרא בהיותו כולל כל הכוחות. אני אסביר את זה קצת, וכדי להבין את זה צריך קצת רקע בקבלה. המספר ששולט בעולם, כלומר שתחתו הקדוש ברוך הוא הפקיד את העולם, המספר הזה הוא המספר שבע. אלה הם בעצם שבעת ימי בראשית, ששת ימי המעשה ויום השבת. העולם, המציאות, נוצרה בשבע. כל מה שכולל העולם נמצא בספרה שבע, ולכן הימים שבהם יצאה המציאות מן העין אל היש, היו ששת ימי בראשית והשבת, שזה שבעה. ברמה היותר מפורטת, כל אחד מהשבע מתחלק לעשר, וזה קשור למושג שנקרא עשר ספירות. ולכן שבע כפול עשר ספירות, כל אחד מהשבע כפול עשר זה שבעים. והשבעים האלה הם כלל הכוחות שישנם בבריאה כולה. התורה זה מערכת הוראות למיצוי הפוטנציאל הכולל של האדם. ויש בתורה ש... תרי"ג מצוות, ויש דבר שנקרא, הוא לא מביא את זה כאן, אנחנו נראה את זה בהמשך, שבעים פנים לתורה. שבעים פנים לתורה פירושו של דבר שבכל דבר יש שבעים זוויות. זה כמו יהלום, שהוא אחד, אבל יש לו, אפשר להסתכל עליו מזוויות שונות ולראות צבעים שונים באותו יהלום עצמו. אז הפירוט הכולל של כלל הצבעים שיוצאים מן היהלום זה שבעים. זה כלל כל הכוחות. עכשיו, הואיל והסנהדרין אמורים לפסוק, והקדוש ברוך הוא אמר, מה שהם יגידו לכם זאת התורה. לא תסור מכל הדבר יגידו לך ימין ושמאל על פי הדבר אשר יאמרו לך תעשה, אוקיי? למה? למה הקדוש ברוך הוא כאילו סומך עליהם ואומר, הם אלה שנותנים את ההוראות המדויקות הרלוונטיות והנכונות לגבי מה הכוונה בכל מצווה ומצווה מצוות התורה. מכיוון שכל אחד מ-70 חכמי הסנהדרין, היה לו את הכוח הספציפי שלו, שבסך הכל כולם ביחד כללו את כל... הכוחות כולם, את כל הזוויות כולם, אין מעבר ל-70, ואין פחות מ-70, ולכן היה צריך 70. אז לכן, בשופטי ישראל, המספר הזה, אומר הרמב"ן, וציווה המספר הזה בשופטי ישראל, כי המספר הזה כולל כל הכוחות, ולא ייפלא מהם כל דבר. כלומר, כי ייפלא ממך דבר למשפט, תבוא אליהם. ייפלא, כלומר, נפלא מבינתך, נמצא מעבר. אז אם אתה מגיע אל הפורם הזה, מהם, בצורה הכוללת של כולם ביחד, לא ייפלא שום דבר. לא ייפלא מהם כל דבר. הם יודעים הכל. כי כל אחד עם הכוח הספציפי שלו תורם לתוך השבעים, ואז רואים את היהלום מכל צדדיו. הלאה. וכן במתן תורה, גם הם עולים כביכול עם משה לקבל את התורה, בשם כלל ישראל. וכן במתן תורה ושבעים מזקני ישראל. כי ראוי במספר השלם הזה שישרה עליהם כבוד השכינה, כאשר היא במחנה העליון. מה הוא מתכוון לומר, כאשר היא במחנה העליון? לפני evet. זה הוא הזכיר שכשהוא עשה את בלבול השפות במגדל בבל, הוא לקח את המלאכים שסובבים את כיסא הכבוד. מי יושב על כיסא הכבוד? המלך. מסביבו יש שבעים. Mm -hmm. ולכן השבעים מלאכים שהם שרי מעלה, שעכשיו בעקבות מגדל בבל נהיו שרי אומות העולם, הם מקבילים לשבעים חכמי הסנהדרין ולשבעים יורדי מצרים. בואו נראה הלאה. כי ישראל צבאות השם בארץ. כתוב ביציאת מצרים שהקדוש ברוך הוא הוציא את צבאות השם. ביום הזה יצאו צבאות השם מארץ מצרים. עם ישראל נקרא צבאות השם. צבא זה קבוצה שנמצאת מסביב לרעיון, למנהיג, למלך, לקדוש ברוך הוא. כי ישראל צבאות השם בארץ. כמו שנעשו ארון וכפורת ומשכן בדמות המשמשים במרון. הרי המשכן מבטא... ברמה הקבלית את ההקבלה לאופן שבו הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, כאשר הקדוש ברוך הוא שוכן או יושב על כיסא רם ונישא, והכיסא הזה זה אהרון הקודש במשכן, האהרון והתורה והשכינה ששורה וכן הלאה. כמו שנעשה אהרון וכפורת ומשכן בדמות המשמשים במרום, ונעשו הדגלים שמתוארים בפרשת uh, במדבר, בדמות המרכבה שראה יחזקאל, להר... להשרות השכינה עליהם בארץ כאשר היא השכינה בשמיים. והנה משה על גבי השבעים זקנים, יש את השבעים ואת משה, הוא נשיא הסנהדרין. רמז לישראל שהוא גוי אחד בארץ. וקיבלו רבותינו במשנה במסכת סנהדרין, כי כל סנהדרי גדולה היושבת בלשכת הגזית, בבית השם, בבית המקדש, במקום אשר יבחר השם לשוכנו שם, כן יהיה מניינם שבעים. והנשיא על גמיהם כמשה רבנו, והנה הם שבעים ואחד. אז זה חלק מדבריו של הרמב"ן, שרומז פה ככה בדרכו התמיד, הוא מביא דברים ברמזיים לדברים מאוד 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 גדולים. עכשיו בואו תראו רגע את העניין של חלוקת העולם לשבעים אומות. נראה את זה ונראה את, את... אור החיים, ומעבר לזה כנראה לא נספיק יותר היום, אבל גם פה נסגור מעגל ונבער את מה שרצינו לבער. בספר דברים, פרשת האזינו, פרק ל"ב, פסוק ה' כתוב כך: בהנחל עליון גויים, בהפרידו בני אדם, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. והשאלה היא מה הקשר. כלומר, יש פה התייחסות למצב של מגדל בבל, שהייתה כל הארץ שפה אחת, והקדוש ברוך הוא הפריד אותם, וייצב אותם, סידר גבולות, כלומר הפרדה ביניהם לעמים שונים. כמה עמים למספר בני ישראל? אומר רש"י, למספר בני ישראל, בשביל מספר בני ישראל שעתידים לצאת מבני שם, ולמספר 70 נפש של בני ישראל שירדו למצרים, הציב גבולות עמים 70 לשון. עדיין זה לא מובן, מה הקשר? כלומר, למה מספרם של השפות שנוצרו בעקבות מגדל בבל זה 70, 70 שפות, 70 עמים, למספר בני ישראל? כלומר, עדיין צריך פה ביאור בדבר הזה, וכאן נראית האור החיים הקדוש, דברים נפלאים ונשגבים. ובזה פחות או יותר נסיים את מה שיכולנו היום להעביר. אומר אור החיים, באנחל עליון גויים, פירוש, כשהנחיל לקדוש ברוך הוא את הגויים לשרי מעלה, הוא נתן לכל שר אומה אחת מן האומות בעולם. כשהנחיל לקדוש ברוך הוא את הגויים לשרי מעלה, זה יגיד אשר הם פחותים אצלו. אשר לא רצה שיתכנו על שמו, ונתנם לשרי מעלה. הוא לא רצה שהם יהיו תחתיו, אותם אומות העולם, ולכן הוא חילק אותם לשרים, לאותם שרי מלל, לאותם לא מלאכים. בהפרידו בני אדם פירוש שלא מסר השם כל האומות כולם ביד שר אחד, אלא הפרידם ונתן חלק לכל שר ושר. ואופן החלוקה שעשה בהם כשייצב גבולם, הייתה למספר בני ישראל. בסדר? עכשיו הוא מתחיל לבאר, תראו מה הוא אומר כאן. פירוש. יש לך לדעת, כי כל מעשה השם עשה זה לעומת זה, טוב ורע. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא את העולם כדי שתהיה בחירה, בחירה היא תמיד בין שני כתבים בין טוב ורע, ולכן כל הבריאה יש בה את החלק הטוב ואת החלק הרע. וכל הנפשות שבנבראים, כאן הוא מדבר על מושגים קבליים, כל הנשמות, כל הנשפות, הנשמות של כל בני האדם בעולם, בכל ההיסטוריה, מאז אדם הראשון עד אחרית הימים, וכל הנפשות שבנבראים, נטעם השם משני אילנות. אילן אחד טוב ואילן אחד רע. האילן הטוב הוא אדם הראשון, לפני החטא. זה האילן הטוב שכלל בתוכו את כל הנשמות הטובות. האילן הרע הוא סמ"ך, מהם, זה מלאך שנקרא סיטרא אחרא. שבעצם השם שלו זה סמא אל, סמ"ם ראשי תיבות, אילן הרע הוא סמ"ם, אדם בלי יעל, כלומר זה החלק הנגטיבי, זה כאילו ברגע הזה הוא מעמיד עכשיו את אדם הראשון כפוזיטיב, מול הסיט רחה שזה בעצם הנחש הקדמוני, שהוא נקרא אדם בלי יעל. וכשחטא אדם הראשון, ונתערב רע בטוב, כל החטא היה שאדם הראשון היה טוב. וכשהוא אכל מאצדה טוב ורע הוא הכניס לתוכו את הרע, ואז הרע התערבב בטוב. וכשחטא אדם הראשון והתערבב הרע בטוב, חזרו להיות היוצאים מהולדת אדם הראשון גם נפשות רעות. זאת אומרת, כשאדם הראשון נברא, והקדוש ברוך הוא כתוב, ויפח באפיו נשמת חיים, הנשמות האלה היו נשמות טובות. כשהוא אכל מאצדה טוב ורע הוא הכניס לתוכו גם את האלמנט הרע. ואז כשהוא לו תולדות, כשהוא הוליד ילדים, אז הילדים האלה היו מעורבים, היו, היו בהם נפשות טובות ונפשות רעות. זה היה במשך 23 דורות, תראו. וכשחדה האדם ראשון ונתערב רע בטוב, חזרו להיות יוצאים מהולדת האדם הראשון גם נפשות רעות. עד שיצאה נפש אחת, טהורה, שבה כלולות כל הנשמות הקדושות. למי הוא מתכוון? עד שיצאה נפש אחת טהורה, אתם יודעים למי הוא מתכוון? ליעקב אבינו. לא לאברהם, כי מאברהם יצא גם ישמעאל, וגם בני קטורה. ולא ליצחק, כי מיצחק יצא גם עשו, יעקב. זה היה הדור ה-23, עשרה דורות מי אדם ועד נוח, עשרה דורות מי נוח ועד אברהם, אברהם, יצחק, יעקב. 23. ואז יצאה נפש אחת טהורה, שבה כלולות כל הנשמות הקדושות. ונתברר האילן הטוב מחדש, וזהו יעקב אבינו עליו השלום. ולזה אמרו בגמרא במסכת בב המציע, שופרד יעקב אבינו מעין שופרד אדם קדמה. אז כתוב שם ברמיזה, שיעקב אבינו היופי שלו, הוא היה אדם יפה, כמו היופי של אדם הראשון. והבן הדברים, כלומר יש פה רמיזה לדברים תמימים יותר. הלאה. והאילן הזה, האילן הטוב אמרנו זה יעקב אבינו, ואילן זה יש בו שבעים ענפים. והם שבעים הנפש שירדו למצרים. ואשר על כן, עכשיו מבאר האור החיים את מה שהרמב"ן אמר, אבל לא ביאר. אז אור החיים מבאר את זה, תראו. ואשר על כן, כאשר הפריד השם את האומות במגדל בבל, הציב גבולם למספר בני ישראל. ועשה מהם 70, כנגד 70 ענפי הקדושה. אז 70 אומות העולם הם מקבילים, המקבילים הנגטיביים לדבר הפוזיטיבי שזה 70 ענפי הקדושה, וזה 70 אומות העולם. למה הוא עשה את זה? שימו לב, הכוונה בזה, כדי שתהיה כל בחינה ובחינה של כל ענף מענפי הקדושה, מושלת על שכנגדה בחלק הרע. זאת אומרת, שבעים יורדי מצרים הם בעצם שולטים על שבעים אומות העולם בצורה הנכונה. כלומר, כשהדברים הם בצורה, באופן הנכון, לא במצב של גלות, במצב הראוי, אז כל אחד משבעים יורדי מצרים שולט על אומה שלמה שהיא באותם ענפים של האילן הלא טוב, של האדם בלי יעל, שזה הנחה שהקדמוני עשית רעך. והוא סוד, אומר האור החיים, הוא סוד הפסוק בספר משנה, רגליה יורדות מוות. הוא מבאר שהרגליים של הקדושה דורכים על ראשי הקליפה. שוב זה מושגים בקבלה, אני לא, לא אפרט את זה יותר ממה שכל אחד יכול לשמוע מתוך מה שהוא מבין ממה שכתוב כאן. ונמצאים, ענפי יעקב שולטים ומולכים על האומות. ולכן כתוב בפסוק, בפרשת האזינו, ואמר, כי חלק השם עמו, פירוש, טעם לזה. להיות שהאומה אשר בחר לו השם, שיהיה הוא המושל עליה, אם ישראל, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, לזה נתכוון השם והמליך ונישא את בני ישראל על כל האומות. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, והייתם לי סגולה מכל העמים. כלומר, אני מולך עליכם, ובעצם אנחנו, אני ואתם, מולכים על כל האומות. ובזה, באשר הוא מולך על ישראל, נהנה הוא מולך על כל העולם כולו. ואומרו חלק השם עמו יכוון לישראל אחר שקיבלו את התורה שאז ייקראו בשם עם השם אחרי שהם אמרו נעשה ונשמע שהם הסכימו להיות עם השם עכשיו הוא מסביר מה פירוש כי חלק השם עמו יעקב חבל נחלתו מה זה חבל? חבל זה דבר שמשתלשל ויורד וקושר את מה שלמטה עם מה שלמעלה ואומרו חבל יעקב, יעקב חבל נחלתו פירוש החבל שהוא ראש הנחלה והוא מה שהעירותיך אליו ברמז אומרם זיכרונם לברכה, שופרד יעקב מעין שו, שופרד האדם קדמה. עוד יכוון לומר שישנם שתי בחינות בנשמות. יש שבאה מהעולם העליון, ולזה יאמר חלק, לרמוז עניין גדול אשר גילו יודעי חן. יודעי חן, חן זה חוכמת הנסתר, זאת אומרת, בעלי הסוד, כי כל נפש החיונית שבאדם יש לה חוט אחד דבוק עם שורשה. אני אומר לכם רק ככה בגדול, יש לכל נשמה חמישה חלקים שנקראים נרן חי, נפש רוח, נשמה, חיה ויחידה. הנפש זה החלק שנמצא בגוף של האדם, היא מחוברת אל הרוח, אל הנשמה, אל החיה ואל היחידה. היחידה זה השורש העליון שנמצא בכיסא הכבוד. והוא יוצא מהנחיריים ודבוק בשורשו למעלה, ומשם יונקת לנפש, הנפש לחיות. ועל נפש הרשע, אמר הכתוב, היא כרת תיכרת, פירוש שאותו השורש הדבוק והנפש, למקום שממנו חוצבה, חלילה, אם יהודי עושה עבירות חמורות מאוד, יש עבירות מסוימות שעליהן העונש הוא כרת, אז הוא פשוט נכרת, החבל הזה נכרת, ואז יכריתנו השם, ושוב אין לו יניקה מהשורש העליון שלו, וזוהי מיתה רחמנא לצלל. לא מיתה פיזית, אלא המיתה הרוחנית, כלומר ניתוק הנשמה מצרור החיים. ובצדיקים נאמר, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום, והוא אמרו חבל נחלתו. כלומר, אנחנו כולנו מחוברים בחבל כביכול אל הקדוש ברוך הוא, שהוא מקור החיים, וזה בעצם היסוד או הסוד של עץ החיים. אלה הדברים שאומר הרמב"ן, אומר הא, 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 אור החיים. הדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם פה זה את הרקנתי, ובזה ממש נסיים. הרקנתי היה אחד מחשובי המקובלים, והוא גם כן אומר פה במספר מילים דבר מאוד מאוד עמוק. בואו רגע נגיע לרקנטי הזה, הנה פה יש לכם את זה. הרקנטי על הפסוק הזה בתורה. אספה לי 70 איש, ויש לך לדעת, כי כנגדם ישנם 70 אומות. זאת אומרת 70 שופטי ישראל, כנגדם יש את 70 האומות, ו 70 לשונות. ושבעים חכמי הסנהדרין ומשה על גביהם. עכשיו תראו מה הוא מוסיף כאן, כך מידת הדין. הוא מביא פה את השם של הקדוש ברוך הוא בלשון אדנות. עכשיו אם תיקחו את הערך המספרי של המילים, של חמשת האותיות האלה, א' זה אחד, ועוד ד' זה חמש, ועוד ו' זה אחד עשרה. נכון? אחד עשרה? ועוד נ' זה שישים, ועוד יוד, זה שבעים ואחד. אז במילה, בכינוי של הקדוש ברוך הוא בשם אדון, כן? נמצאים שבעים ואחד ברמה המספרית. וזהו מקביל לסנהדרין, שיש בו שבעים חברים ומשה על גביהם, שזה שבעים ואחד. עכשיו הוא ממשיך ואומר, וזה בעצם נמצא בסוד הפסוק, בעמוס פרק ז', פסוק ז'. וזהו, כי השם ניצב על חומת ענך. מה זה ענך? שוב, תיקחו את המספרים, נתחיל מהסוף. הכף סופית זה 20, הנון זה 50, ביחד זה 70, ויש עוד א' בהתחלה, 71. ושבעים פנים לתורה. כל הנפש הבאה לבית יעקב, מצרים השבעים, שזה בלי יעקב. אז זה 71 עם יעקב. עכשיו הוא מוסיף פה עוד דבר מאוד יפה, מאוד עמוק, וחשבון השם הגדול, השם המפורש של הקדוש ברוך הוא זה יו"ד כו"ד, נכון? י' אחרי זה א', אחרי זה ו' אחרי זה א'. אז הוא אומר פה כך, אם תעשה חשבון וחשבון השם הגדול, שזה יו"ד כו"ד, בין מלואו וסיטרו, שבעים. מה זה מלואו וסיטרו? הנגלה, כי הנגלה עולה קו ו. כלומר, אם אני לוקח את הערך המספרי של האותיות, י' אחרי זה ה, אחרי זה ו, אחרי זה א, אז י' זה 10, עוד ה זה 15, עוד ו זה 21, ועוד ה זה 26, בסדר? אז בדבר שלהם אתה רואה, הדבר הנגלה, האותיות הנגלות, זה ה' ה' אחרי זה ו' אחרי זה ה-ה, ביחד יש לנו 26. אבל, אם תיקח את החלק הנסתר, מה זה החלק הנסתר? בואו ניקח את האותיות האלה ונכתוב אותן. איך כותבים את האות י? עם שלוש אותיות, יוד ו ד כמה זה ביחד? יוד ו ד י זה עשר? ו ד ו זה שש, ד זה ארבע, ביחד זה עשרים, בסדר? אז היוד, כשכותבים את האות י, זה עשרים. ה, hey, איך כותבים ה? Hey? שתי אותיות, ה, hey, א', ה, hey, כמה זה? שש. ביחד זה עשרים ושש, עם היוד. ו ו כותבים עם שני ווים, כל ו זה שש, ביחד זה שתים עשרה. אז כמה יוצא לנו עכשיו? אנחנו ב-26 פלוס 12, זה 38. ו... 38. ויש לנו עכשיו את ה-ה האחרונה. שוב, מה זה ה-ה האחרונה? זה האות ה וא. ה וא זה 6, נוסיף את זה ל-38, קיבלנו 44. אז אם אתה לוקח את האותיות של שם השם, הנגלה שבהם, ה-y k וk זה 26, והנסתר, שזה המילוי של האותיות, זה 44. נצרף 44 ל-26, קיבלנו 70. אז אנחנו רואים שה-70, יש לזה משמעות. בשם, שם השם, י' כו', זה השם שמהווה את המציאות כולה. וזה נמצא בתוך התורה, כי הקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. וחכמי ישראל, הסנהדרין, אמורים לבאר את התורה, ולכן הם צריכים להיות 70. כי השבעים כולל את כל הכוחות. הצירוף שבעים הוא לא מקרי, הוא כולל את כל הכוחות שישנם. למה? כי זה ריבוי של שבע. השבע הוא שבעת ימי הבריאה, מחולקים לעשר ספירות, שזה הפירוט שלהם, יוצר את השבעים. בתוך השבעים נמצא הכל. אני רוצה רגע לחזור ולחבר את הדברים לפרשה שלנו. בפרשה שלנו אנחנו רואים תלונה של המתאוננים בהתחלה, ואחר כך של הערב רב האספסוף, שמתלוננים, ומה הם בעצם רוצים בשני המקרים? להיפטר מההתחייבות של הנעשה ונשמע. תורח הדרך, אבל הם רוצים לפרוש מאחורי השם, כמו שכתוב על המתאוננים. אחר כך, בקברות התאווה, הם רוצים תאווה למשפחותיהם. זוכרים מה המדרש אומר? הם רוצים להיפטר מהעול של איסורי עריות. כלומר, הם רוצים להיפטר מהתורה, זה העניין, כן? מי אשם בזה? או מי אמור לטפל בזה? משה. יחד עם משה היו זקני ישראל, אבל הם לא עשו את מלאכתם נאמנה, ולכן הגענו למצב הזה. אומר משה רבנו, תהרוג אותי, אני לא יכול יותר. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא, בוא ניקח זקנים מחודשים, קבוצה חדשה, כמה? 70. תאסוף אותם. האסיפה החיובית, שתבוא בעצם כאנטיתזה לאספסוף השלילי. והם יכללו את כל הכוחות, ולכן הם צריכים נבואה. לכן הם צריכים נבואה, כי נבואה זה ההדרכה. האלוקית, איך לנהל נכון את העם. אז במשק כשלו הראשונים שלכן נשרפו בתבערה בקצה המחנה, עכשיו השבעים החדשים יבואו במקומם והדברים יבואו על מקומם הנכון והראוי. זהו. אז כדרכי אני רק אומר לכם את המשפט שאני חוזר עליו בתוך כל שיעור. יש עוד הרבה. זה מה שאנחנו יכולים עכשיו, כי גם ככה זה <laughs> התארך מדי מעבר לזמן הרגיל שאנחנו נותנים. אז אנחנו נעצור כאן, וזה השיעור שלנו להיום, והסברנו נושא מאוד מאוד חשוב, וזה הפורם המשפטי האמיתי, לא הפיקציות שיש היום. בית המשפט העליון האמיתי של עם ישראל, שזה אותם נביאים שהיו שותפים למשה, זה היה בדור הראשון של ייסודה של הסנהדרין, והמערכת הזאת המשיכה לאורך הרבה מאוד זמן, עד אחרי חורבן הבית השני, עד שבעוונותינו, בטלה גם הסנהדרין, אבל היא תחזור במהרה בימינו, רק הבנו את המושג שנקרא שבעים. זהו, זה מה שיכלנו לכסות היום, אלה הדברים, זה השיעור שלנו היום, תודה לכם על ההקשבה, אנחנו נעצור כאן, ומי שירצה לדון ולשאול שאלות, אז עוד רגע.